צילום של רישום של צילום שלי מצלם ים של תשוקות נשים, יש לי תשוקה לנעלי נשים על קירות ומדרכות דאונטאון מנהטן בלילות האפלים של שנות ה-90 ריססתי דגמים הם לא למחירה אולי אני כן? סיפורים גדולים לכודים בתוך דברים קטנים חיוך מגע תחושה של כיוון תמיד נשאר ילדים בעבודה אחרי מותי הכנסתי את עצמי לתוך צנצנות כדורים, קפצונים צעיפים רכים לגו אנשים דיברו אליי מי יזכור אותי? זה סרט על בחורה בפריז שמחכה לבחור והוא לא מגיע. היא קונה גלויה וכותבת עליה שכח אותי. אבא שלי קורא לצילום הזה מרק סקנים. זה צילום ברוחב 105 מטרים שתלוי על בניין טרה בתל אביב. אמרו לי שהערך של הבניין ממול עלה בגלל הנוף לים. הווידאו שראיתם נכנס לתוך הספר הזה. חיפשתי דרך להתפייס עם מכוניות. למצוא את החום האנושי שבתוך החללים הסגורים. מה כולם מחפשים? האם החיפוש הוא תשוקה? יצאתי לחפש את מקורות התשוקה בטבע. בפרויקט קרוב צילמתי את כל הילדים בבית ספר ברנר. שאלתי כל אחד מהם, מה המשאלה שלך? המשאלה של אליזה מכיתה ד' היא להיות זמרת ולשיר כל מיני שירים, הכל חוץ משירים עצובים.
אחד לא צריך שירה, אף אחד לא צריך שירה, אבל כולם צריכים את אותה תוגה, מאותה הוגה. ב-2008 עברתי מהסטודיו הישן לאפיקה, הסטודיו הפתוח. מתארחים אצלי אמנים מתחלפים שמבקשים כמוני מקום חדש של דיאלוג ויצירה. גם פאצ'ה קוצ'ה זה דיאלוג, ואני מאחל לכולנו ים של דיאלוגים בהמשך הדרך.